ב7 באוקטובר 2023, המכונה השבת השחורה, הייתי בקיבוץ נחל עוז. במשך 18 שעות ישבתי בממ"ד אצל אמא שלי, יחד עם אמא שלי, בת 86, יחד עם אחותי בת 52, וחיכינו לחילוץ. למרות שהייתה הוראה להישאר בממ"דים, אני יצאתי רגע לחדר שלי כי אני ירדתי בלי משקפיים, בלי טלפון, בלי שום דבר. חושבת שזה תכף ייגמר, כי תמיד זה תכף נגמר, ואומרים, תצאו מהממ"ד, אבל תישארו במרחבים קרובים לממ"ד. התחלנו לשמוע יריות בחוץ, והתחלנו לקרוא הודעות, מישהו ראה את רבש"ץ, אשתו שואלת איפה הוא, ואין תשובה. היא הודיעה שאילן לא נמצא, היא לא יודעת איפה אילן, יש לו מחבלים בבית. ולא היה מי שיענה לה. אף אחד לא ידע איפה אילן. בשלב הזה, לדעתי, אילן כבר לא חי. ואנשים מתחילים לכתוב, הגיעו אליי הביתה, יש לי מחבלים בבית, תשלחו מישהו, תשלחו את הצבא, ואין צבא. ואני בלי, כאילו, אני לבושה בכתונת לילה, המחשבה הייתה שאם יבואו לקחת אותי, אני מקווה שיתנו לי להחליף בגדים, כי אני לא רוצה לצאת עם כתונת לילה מהבית. אמרו לנו שאם דפקים בדלת לא לפתוח. דפקו לנו בדלת כמה פעמים, בדלת החיצונית. הלמו על הדלת, כי זה לא דפקו, הלמו על הדלת. דפקו לנו גם על החלון בחוץ של הממ"ד. בכל המקרים האלה שמרנו על דממה. אני שמעתי בחוץ משהו שנשמע כמו שאת שומעת שמביאים לך בלון גז הביתה. את שומעת את האלה עם הבלוני גז, את שומעת אותם זזים על הרצפה. לאמא שלי יש בלון גז מחוץ לבית. הייתי בטוחה שהולכים עכשיו להדליק אותנו עם הגז או לפוצץ אותנו, ואמרתי שזה הולך להיות מוות מאוד כואב. הבנתי שיש סיכוי מאוד סביר שאני לא יוצאת מפה היום, או שחוטפים אותי, או שהורגים אותי, או שמחלצים אותי. זאת אומרת, אני לא יודעת, אין צבא. והייתה בי איזושהי קבלת הדין, איזושהי שלווה של בעצם, אני לא יכולה לעשות כלום. אין שום דבר שאני יכולה לשנות במה שאני יודעת ובמה שאני יכולה לעשות, אז בסדר. אז אני הולכת למות. וכל מה שאני מבקשת זה שלא, וכתבתי, אל תבקשו נקם בשמי, בקשו שלום. שלחתי קודם כל לבן שלי וואטסאפ, עם הסיסמה למחשב, עם הפניה למסמך שבו רשומות כל הסיסמאות של כל מה שצריך. כתבתי לו אם צריך. וכתבתי בו בכמה מילים שב6:30 ירדנו לממ"ד ושצבע אדום, ובשלב הזה אני נורא מפחדת. שואלים אותי לפעמים מה עשית 18 שעות בממ"ד, אין לי תשובה. לא עשיתי כלום. אני שרדתי, אני הייתי עסוקה בלשרוד. היה וואטסאפ ממישהו שכתב שושי נפצעה, תשלחו מישהו. שושי לא נשארה בחיים אחרי הפציעה. בעלה יונצ'י, או יונתן, שאף אחד לא קורא לו ככה, פצוע, יושב בכיסא גלגלים. ואלה אנשים שהיו איתי מאז שהייתי ילדה. אלמה אברהם, שהיא אמא של טלי ואורי ורועי. טלי היא החברה הכי טובה שלי. אלמה בשבילי סוג של אמא מאומצת. וכל מה שאני עושה היום זה להתפלל שהיא תצא, אם היא החזיקה מעמד 50 יום אצל החמאס, היא חייבת לצאת מבית חולים. חייבת. מגיע לי עוד חיבוק שלא הספקנו להיפגש בחג המשק. חזרתי לתל אביב וחשבתי שאני חוזרת לחיים שלי, ואני לא חזרתי לחיים שלי, בעצם גם לא היום. בחודש הראשון אני הסתובבתי עם תיק פליטים, שיש בו את כל התרופות שלי, את הדרכון שלי, וכל מה שאני אצטרך עכשיו, אם פתאום חוטפים אותי. אני סופרת את החסדים הקטנים שלי, יצאנו שלמות, לא חטפו אותנו, לא את האחים שלי, לא ירו עלינו. אנחנו חיות. עכשיו שכולם יחזרו, כל השאר. אני לא יודעת מה יהיה אחרי, אבל לפני שהם חוזרים לא יהיה כלום.